שלום וברוכים הבאים לתוכנית מומחה באור הזרקורים. אשמח לענות לשאלות שלכם הקשורות למריחואנה, חשיש והמרכיבים בתוך הסמים האלה. אני אתייחס קודם כל לשאלה בקשר לזיכרון, עיבוד של זיכרון. התשובה היא שימוש בקנאביס, במריחואנה, בחשיש, במנות גבוהות, בפירוש גורם לעיבוד זיכרון זמני, אקוטי, בזמן השימוש, בעיקר אם השימוש הוא רב. זה איננו נכון לגבי השימוש לטווח ארוך. הזיכרון איננו הולך לאיבוד, אם משתמשים הרבה, אבל אצל אותם המשתמשים לקחו מריחואנה, חשיש או חומרים מן הסוג הזה לתקופה ארוכה, במנות גבוהות, יכולים לראות שינויים מסוימים בזיכרון לטווח ארוך. כאן יש גם בעיה נוספת. המריחואנה שמשתמשים ביום מכילה בעיקר THC, החומר הפסיכואקטיבי, והוא גורם לאיבוד זיכרון. כאשר המריחואנה מכילה גם קנאבידיול, חומר נוסף שנמצא במריחואנה, איבוד הזיכרון הוא קטן יותר. לצערנו, המריחואנה שנמצאת היום בשוק, בארץ, בארצות הברית, ברוב המקומות, מכילה בעיקר בעיקר THC, את החומר הפסיכואקטיבי, ולא קנאבידיול. אני אתייחס כעת לשאלה של נאווה בעניין המעבר, גייטווי, מעבר מסמים קלים לסמים קשים. השאלה שנשאלה היא, האם הסמים הקלים בהכרח גורמים למעבר לסמים קשים? התשובה היא לא, אין משהו בסיסי בתוך המריחואנה שגורמת למעבר. מי שמשתמש בחרואין, קוקאין, קודם גם ישן סיגריות. המעבר הוא, במידה והוא קיים, הוא יותר בגלל מצבים חברתיים. אותו מוכר שמוכר את המריחואנה, יכול להיות שיש לו קשרים עם מוכרי הרואין, ויכול להיות שהוא בעצמו מוכר, או שהחברה מסכימה לכך, בן אדם עבר על החוק עם מריחואנה, אז אולי הוא יעבור על החוק גם הרואין. בסיכום, התשובה היא לא, אין בסיס פיזיולוגי למעבר הזה, אבל ישנם אספקטים חברתיים שעוזרים לכך. ישנה שאלה שהוגשה על ידי שקט גפן, והוא שואל למה היבוא של תרופות מהסוג הזה הם בלתי חוקיות. ובכן, התשובה לכך היא, ישראל חתומה על הסכמים בינלאומיים, והסכמים האלה דורשים אישורים מיוחדים ודי מסובכים לפעמים, די להביא מחוץ לארץ חומרים שהם סמים, ולכן הדבר איננו בלתי חוקי, הדבר הוא חוקי, אבל החוק הוא מסובך למדי. אתייחס כעת לשאלה בקשר ל-THC, החומר הפעיל בחשיש, האם הוא מרפא מחלות? התשובה היא לא. בדרך כלל, כמו רוב התרופות, גם כאן המצב זהה. תרופות בדרך כלל אינן מרפאות, אינן מבטלות מחלות. זה קורה לפעמים מחומרים אנטיביוטיים, לפעמים מחומרים אנטיסרטניים שהורגים את התאים הסרטניים, אבל בדרך כלל התרופות עוזרות למצב מסוים. ישנו כאב, מורידים את הכאב. הם לא בעצם מרפאות את הבסיס של המחלה. ובכן, כאן, עם מריחואנה, המצב הוא זהה. מריחואנה, חומר הפעיל במריחואנה, מוריד את ההקאות, את כמות ההקאה או רצון להקיא, ומגביר את התיאבון, ודבר הזה הוא חשוב אצל חולי איידס, למשל, חולי סרטן, הוא איננו פוגע בבסיס המחלה. קרולין שואלת
עם מה האפקטים, מה ההשפעה על כאב, כי אצלה משום מה במקום שהכאב ירד הוא הכאב עלה. דבר די מוזר, דרך כלל מריחואנה מורידה כאב, מורידה דלקת. יכול להיות שהמריחואנה שקרולין השתמשה בה לא הכילה קנבידיול. קנבידיול הוא חומר שהוא העיקרי, החומר העיקרי המוריד דלקת, מוריד כאב, ומאוד ייתכן שהמריחואנה שהשתמשה הכילה רק THC, ולכן היא ראתה מה שהיא ראתה. למרות זאת, ה-THC גם מוריד כאב, גם מוריד דלקת, ולכן אני קצת מופתע. את שואלת גם אם אפשר להשתמש בדרך אחרת. התשובה היא כן. אנחנו נותנים THC, החומר הפעיל במריחואנה, נותנים אותו מומז בשמן מתחת ללשון, ואנחנו בצורה כזו יכולים קודם כל לתת כמות מדודה ידועה של החומר הפעיל, וגם להשפיע על המחלה בלי שהחומר יעבור דרך מערכת העיכול. אמנם הפעולה מופיעה קצת יותר מאוחר, בזמן שאישון הפעולה היא אחרי דקות מספר, בדרך זו הפעולה מופיעה אחרי חצי שעה ואפילו קצת יותר. פיליס שואלת, מה הם האפקטים לטווח ארוך אצל צעירים? האם יש הבדל בין צעירים ומבוגרים? התשובה היא, אנחנו איננו יודעים בדיוק. אצל מבוגרים ההשפעות לטווח ארוך, לפחות באישון ברמה נמוכה, הן לא רציניות. אצל צעירים אנחנו איננו יודעים, כי בזמן של התבגרות ישנם שינויים הורמונליים, שינויים ביוכימיים לרוב, ולכן ההשפעות יכולות להיות שונות מאצל מבוגרים. לכן, למען הביטחון עצמי, אם תרצו, מאוד הייתי ממליץ אם להשתמש במריחואנה להנאה ולאו דווקא לצרכים רפואיים, תרדו כמה שאפשר יותר או אל תשתמשו במריחואנה. איננו יודעים מה האפקטים לטווח ארוך אצל מספר מסוים של משתמשים. יובל שואל, האם החומרים בצמח הקנאביס חומרים אנטי-סרטניים? התשובה היא לא פשוטה. יש הרבה סרטנים, וכמובן שאף חומר איננו פועל על כל הסרטנים הקיימים. אבל ה-THC וגם הקנאבידיול ביחד, בנפרד, פועלים על סרטנים מסוימים. בהתחלה ניסו את החומרים האלה על תאים בתוך המבחנה. אחרי שראו שישנה פעילות, בדקו חלק, נגד חלק מהסרטנים גם בחיות, הדביקו חיות עם סרטן כזה או אחר, סדרה ארוכה מאוד של סרטנים, וראו שישנה פעילות סבירה. לצערנו, עד היום יש רק ניסוי אחד מבוקר עם THC בבני אדם עם סרטן. הדבר נעשה בספרד, חומר ה-THC ניתן נגד מחלת מוח, סרטן במוח, מחלה בשם גליומה שמביאה תמיד למוות תוך שנה. ובכן, החומר אשר ניתן, ה-THC, כנראה העריך את הזמן שאנשים נשארו בחיים, או לפחות חלק מהאנשים בכמה חודשים. באיזה מידה ה-THC פועל נגד סרטנים בבני אדם? התשובה היא, איננו יודעים. שלומי שואל, למה משרד הבריאות הפסיק או מעכב את מתן האישורים לשימוש במריחואנה רפואית? זה בוודאי לא בתחום שלי, אני לא בחלק האדמיניסטרטיבי, אני לא קשור לכל האדמיניסטרציה של משרד הבריאות, אבל אני קצת מופתע, כי אני יודע שיש כמה אלפים של חולים שמקבלים מריחואנה באישור של משרד הבריאות, וישנם עוד 5 רופאים ראשיים וכמה בתי חולים שמאפשרים שימוש במריחואנה. במידה והשאלה היא
נכונה, דהיינו, שמשרד הבריאות יפסיק את מתן האישורים, אני, במידה וזה תלוי בי, אמליץ לחדש זאת. השאלה של עומר מתייחסת לפוסט-טראומה. טראומה אחרי אירוע כלשהו, יכול להיות מישהו נהרג על ידו בצבא או באירוע חבלני, רוב האנשים שוכחים את זה או יכולים להסתגל לכך אחרי שבוע, שבועיים, חודש. ישנו מספר מסוים של אנשים שאינם מסוגלים לשכוח את המצב, והם יכולים להתעורר באמצע הלילה בסיוטים, כי הם זוכרים מה שקרה, הם לפעמים פוחדים לצאת לרחוב, כי כל רעש מזכיר להם מחדש את הטראומה. ובכן, הפוסט-טראומה קשורה, והדבר הזה הוכח בחיות, הפוסט-טראומה קשורה לשינויים במערכת הקנבינואידית במוח, ואנשים איננו שוכחים. שכיחה היא לפחות חשובה כמו זיכרון טוב. מה לעשות במקרים כאלה? ובכן, התברר שמניסויים בחיות וניסויים, ניסוי גם גדול בבני אדם, שאפשר לטפל בפוסט-טראומה על ידי THC, מריחואנה, או חומרים דומים, והניסוי שנעשה בקנדה, הצבא הקנדי, הניסוי שנעשה בקנדה הראה שלפחות 70% מהמטופלים יוכלו לישון טוב, ויכול להיות שגם התופעות האחרות קטנו. שאלה של איתי, הוא כותב, אני בן 22, ויש לי אסתמה מגיל 9 או 10, מה ידוע על קנאביס ואסתמה? לצערי, מעט מאוד ניסיונות נעשו בקנאביס אצל חולי אסתמה. ידוע מניסיונות בחיות, במעט ניסיונות בבני אדם, שהפעולה היא חיובית. אבל כמובן אי אפשר לעשן, מפני שעצם פעולת העישון יכולה לגרום להתקפה אסתמטית. אבל אפשר לקחת את החומר, את החומרים שנמצאים בקנאביס, להורדה של ההתקף או התקפות האסתמטיות. שוב, היות ונעשו מעט מאוד ניסויים בבני אדם, אנחנו נצטרך לחכות כמה שנים, לא הרבה, אני מקווה, עד שהחומר הזה ייכנס לשימוש רפואי. תודה על ההקשבה, תודה באלה מכם ששאלו מתוך עניין אישי, מחלה כזו או אחרת, אני מאחל לכם בריאות טובה.